נגיד קצת דברי תורה. רציתי שאלה דברי תורה. נשאר את השידור של קידום השנה. ותביא חומש. חומש בראשית. קודם עוד ויחי. חומש בראשית וגם חומש ויחי. חומש בראשית. אבל לא חשוב. אם הרב רוצה להדליק נרות, בפורים יש פה שלושה גבעי צדיקים. יש פה קבר רחל, ואחרי קבר רחל יש לנו את קבר יוסף, יש לנו מאז מכפלה רבי נחמן, נו נשמע את קבר הצדיק בילונר, תבינו תביא את זה, מיה. לא, ככה שזה כדאי. אין פה חנות פתוחה עכשיו עם נרות. תביא נרות שבת, זה נר של שבת. נר של שבת. נר רגיל של שבת. נר רגיל של שבת. הנה, תפס. נר רגיל של שבת. הנה ככה. חליפה. לא, ישתרף, ישתרף. פה חולון מייצרים חליפות, נכון? הנה הרב. הנה, פה נגמור את זה. ככה, יהיה לך יותר נוח להגיד. בוא. נדחוף, נדחוף אותו. מירשו, בניס. לא נשפח, בניס. הנה, שם נדליק את זה. לא רוצה, לא רוצה. תקף, תקף, תקף. אתה כאן עד הבוקר, נכון? עד הבוקר. עד 6:30, אף אחד לא הולך הביתה. אף אחד. 6:40 זה הנץ. 6:30 נתחיל הודו. מי שיצאו מחר יתחיל ב-5:30. הדלקנו 5 נרות. כנגד לבן, שר יעקב, משה, אהרון, אסתר ודוד. רגע, רוח בער לנרות. הנה, הנה. אז מה למדנו בחומש? תבוא של יוסף יוסף וקודקו נזיר אחיו. יוסף זכה לקודקוד. הקודקוד זה החיבור של רחל ולאה. יעקב היה שתי נשים, רחל ולאה, והעבודה היא לחבר ביניהם. ברוך אתה ה' מלך העולם, בורא מיני מזונות. כל העבודה לחבר את רחל ולאה, ולכן מגדל עדר יבוא משיח. נשמע בו מגדל עדר. נגדל מרבי חיפל. וישראל יעקב להלאה מגדל עדר. מי שזוכר ישראל מגדל עדר, יזכר את מלך המשיח. מלך המשיח בו מגדל עדר, פרשת וישלח, אחרי פטירת רחל, בילה, מה בילה יצא? ברוך אתה ה' מלך העולם, בורא פרי האדמה. אמן, אמן. גן מלך העולם שהכל יהיה בדברו. אמן. נוגבה להיות תאומה. מכל שמל נוגבה תאומה. כל שבט שבט נוגבה תאומה. תאומה נוגבה עם כל השלוטים. ומי נוגבה תאומה יתרה? נוגבה לבית המקדש, לכן נוגבה לתאומה. כל מה שמנהים נוגבה, נוגבה לתאומה. כי גם הבל זכה לתאומה, גם קין זכה לתאומה. כל דבר לאדם נפל לנביא. 120,000 נביאות, נביאים, 130,000 ריבות.
500,000. מיליון 200,000. כל אדם שבא לעולם, שיהיה לבוא עם תאומה. אדם ראשון, שיהיה לבוא תאומה לקיים. ואז מה זה השם הפורש? משה הפורש יצא לשמיים, כולה תתפורה. אם לא תתפורה יעפות באוויר. כל מנות תתפורה יעפות באוויר. מנות תתפורה ידעו את השם הפורש ועפו באוויר. למה קראו לעיר ציפורי? ומשם היו אפילו כמו ציפורים. נפל דברים מגיעים שם בבוקר. כפה שם נפל דברים מגיעים. אין נפש חיה ברחוב. לא עם אף אחד. נפל מתפלים, אין שום ילד. לא ילד ולא ילדה. הם כל כך היו מורשבים, שבאו לחינם. אין ילדים ברחוב, אולי כבר נסו לחדר, לתלמדי תורה, לבית ספר. איפה נלמה הילדים? בפלפלה כפה גביע, איפה הילדים? כשאתם רואים, מיליון נשים עפות באוויר. מיליון נשים עפות באוויר, דקה לשמונה, הם נכנסו לדרך החלונות, לא יודע לכם מרבס פה, זה החלונות בין נכנסו. תושפי לכל מגלים של הילדים, השפיים שלנו יקועים מוכנים ב-4 בבוקר, 8-6 דקות, דחוב מלא במיליון ילדים. כל החדרים, כל מה שיש ספר. רק להם בצורה. נשפים לא ויצוע לקוצן. ממש מדברים בחולום. הם יכולים לחצי שם מושליים. הם יכולים לפשש, הם נגיעים לקוטן. לא מגיעים לקוטן. נשפים לו ביטוע לקוטן. נשפים בלקוטן סור נפש. לפות באוויר. מושם עבר. ומעבר מלך אדמה, כמו נקשור שם עבר, מאז שצדה לא הוא באוויר. נשים לא היו כאלה פרימיסיבים כבר היום. אווירון, חללית. היום תשם מפרד, תשם באוויר. נפל מלדת הדורות, אז נשים לוקחים כזה, פח כזה, אלומים הם כזה. הפפלין זה היה מאלומיניום. הפפלין זה יהודי. קנה את זה גרמני, הוא מת, הוא נפטר. קראו לו פפלין. עד 1937 נשפו בפפלין. לונדון, ניו יורק, היו שפים בפפלין. לא 13 שעות, זה 16 שעות. אומרים שתורך ששנים וחדשו את זה. ועד עלי כרטיס למרקה, $100. זה לא שם דלת, זה לא נפל על דלת. נפל על הרוח. נגע שם עבר. שם עבר. מיום מרק בשם מפורש. בעם רפל מאל שונר, היוך מלא גויים. ולא מלחילם פלאל גויים, את ברה מלא סדום. ברצה מלך המורה. שונר מלך אדמה, ושם עבר מלך צבועים היה באוויר. לא כפי פרימיטיבי כמו אנחנו.
נופל מהבירונים, הליקופטרים, גאונים. אדון המשמעת פשוט, בחמש שנים גאונים פשוט. נופל ללמנדריה, אבל זה היה לגאונים. בשישי לשישי, תדבר סיבן. אז כל העניין שאדם צריך לדעת, לא להיות פרימיטיבי. תפסיק לטוס בבירונים. אנשים פרימיטיביים טסים בבירונים. פעם כל היום את השם הפורט? גולם עד לשם הפורט והיה באביב. פנחס, הילד פליה. מפה בדן. ניזן. נחש על הדרך. שיפון על יאורך, אנשי הגרסו יפל רובו אחור. מביאו לה שמצון. פנפן על הבית, תפיל אותו. שישה מהן דוגמה של מעלה. עשה ברגליו, יפה בנחיריו. אז כלום יפערו. שיפון לכוחו. קראו לי צברו, שומע במעלה. בנה זו בחיים שרה בלי לצאת, שישה היו מאל אדם הראשון. יעקב זוכר 130 שנה לקבל את נשמת אדם הראשון. הוא היה גר בראשון לציון אולי. כל כך נהנה אינם. אומרים, שום נהנה, שם וספר כן. מתי יעקב אבינו קיבל נשמת אדם הראשון? הוא קיבל אותה. אחרי 130 שנה. פלבן, עבר. פגינה, עשיו. יופף נעלם ל-22 שנה. עכשיו את רגיל. נעלם ל-22 שנה. הוא לא מבין את זה. כל הגליות, כל השעה. כל השעות. ובגלל ההתפרפל הצדיק נעלם ל-22 שנה. לבית השואר, שנה בית שואר. זאת אומרת, שר המשקים, שר הרופאים. זה נקרא ואני אענה. אז הם מדברים ואני אשמע. איזה שמחה, מפעים של המשקים, של הרופאים. עכשיו אני אתקריה, כיסא הרופאים חלן, שהוא חוזר את תפקידו. ופעם, מפעים חלן שתולים אותו. יש כביתרון לחלומו חלמנו. מה היה הקושי של יוסף? מה הקושי? פרות. יש לי הצבא גדול, תבואה, הצבא גדול. כל ילד בן 3, תגיד לו, חלמתי על פרות, יהיה הרבה בשר. חלמתי על שיבולים, יהיה הרבה תבואה. מה הקושי לפתור כזה חלום? והחלום היה בראש השנה. ראש הדובה למלאכות יאמר, איזו לחרב, ואיזו לרעב, איזו למען לחיים, איזו לרזון, איזו לשובע. בראש השנה גושבים על המדינות. כל מתנה מה יהיה איתה. תבועה?
בפסח גוזרים על התבואה. ובזה שצבב, אז בעוד שלושה חודשים נגזרו על התבואה. כל החמים אמרו, תבואה זה שלך לפסח. נכון שורה השיבולים, נכון שורה הפרות. אז אמרו לו שבע הפרות, בנות אתה קובר, תגבור את כל הבנות שלך, אמרו לו. פרעה נבהל, מה נגבור את כל הבנות שלי? כן. אתם מה, לא בלו, שום בת אתה לא קובר. כל הבנות יהיו נביאות. 60 ריבוע נביאות. בבית ראשון, בכל דור. כל עוד שנה, 60 ריבוע, אלה נביאות חדשות. כל בת הייתה מפללת להיות נביאה. היה בית מלגד, כל בזרם, מספר בעולם ועד סופו. פעם בית אחד לראות, מספר בעולם ועד סופו. כמו חנה, כמו דבורה, כמו מרים. קשת גיבורים חטים. קשת זה פעמיים אליהו הנביא. קשת במחוז שבן. קשת גיבורים חטים. מי ישבור את הקשת? בנכפלים, רבים יד מעטים, גיבורים על חדשים, בדים על עסקי תורתך, כל הדדים בעולם. כעת שבוע מחנוכה. קדמי נוסע נוסע פעמיים לחנוכה. אני חושב מה אני עושה פעמיים לחנוכה. היום זה סילבסטר, זה העושר הכי גדול בעולם. לא הכנתם שום שמפניה, שום דבר. לא, לא. אנחנו לא נוספים, יהודים. שלא עשה ניגוי, שלא עשה ניגוי. עשה ניגוי, אנחנו יהודים, נכון. אתם לא חוגגים, אחד מהנוער. אז קוראים לזה סילבסטר, הוא היה הרוצח הכי גדול. רוצח כל הגליל. בן הוראה, נרצח כל בני הגליל, כל זה ציפורים. מי זמן המן לא קם כשמי רוצח. דבר היסטור להשמיד את היהודים, אמר, כמו מוחמד. אז הבית ראשון, בכל דור היו 90 ריבוע נביאות. שישים ריבוע צדיקות, 600,000 נביאות. נובד יצטוף מנסה יקדה. כשרה, אתה יצטוף גדולה מה ברמין בנביאות. כשרה אומר לו, גרש את המה הזאת. גרש את הגר. אין נקומה בבית שלנו. נרד אותה. וירא הדבר מאוד בעיני אברהם על אודות בנו. אברהם לא יכול לסבול את זה. את הקינה הזאת, פירוט העין הזאת. לא יכול לסבול. וירא הדבר מאוד בני אברהם. ולודות בנו, קח נא את בנך, מי הבן האהוב שלי? ישמעאל.
את יחידך, בישמעאל. ואבא, בישמעאל. אבא מרמה ישמעאל. לא ישמעאל יחיה לפניך. בחר רבי שמעון. ואבא מבד בשבר בעירה. רואי לנו לא תורגע. שאברהם אמר, לא ישמעאל יחיה לפניך. רואי לנו לא תודקה. אברהם בקשר ישמעאל. מפלפים בנפט. בכל מלחמי הטבע. למה? ארבע מילים. לא ישמעאל יחיה לפניך. ארבע מילים האלה מפלפים עד היום. פרא אדם. יד במקום, יד כל בו. המלאך מברך את הגר. מברך אותה בקעת הדרך. בן בברכה על יד פתלבו. ברכה לכל הדורות. אומר לה, יהיה לך פרא אדם. זה הברכה שמבחים משם מסכלה. רואה בלבון על אישה מוללה, שגושה מביתה. והברכה שמבחיר עם אישה, שואה במדבר, יהיה לך פרא אדם. אלא הגר ידה של הפרא אדם. הגר ידה את הכל, את הנביאה. הכל דיבור ודיבור שולחים למלאך. אגב, רואה מלאכים, הפרה לא רואה מלאכים. היא לא רצה להיות מלאכים. אגב, כל דיבור, חמש מלאכים. חמישה מלאכים שולחים לה. הוא רואה מלאכים ממש. מה ילך פרי אדם? מה הברכה הזאת? הגר יודעת של הפרא אדם. לבי גדולי התאומים, חבן קבע של חלטי שטופת, גמרצת, ילפן בפרק. מה הוא לא קבעת? מה הוא לא הרג? מה הוא לא רצח? גדולי התאומים, תפשיש למחלף. ידוע בכל, אבל יד כל בו. הגר חששה שישמעאל יחריב את העולם. הגר ידע שהולך להיוולד פרא אדם שיחריב את העולם. וזה דאגה. אמר למלאך חס ושלום. ידו בכל, יד כל בו. תשתלטו עליו, יכניע אותו. מה זה אסלאם? אכנה. מוחמד רצה את הבת של רבי שלום. הוא לפתמה. זה היהודייה. נפל להם בשום אופנו. ככה אסלאם נראו את כל היהודים. 200,000 יהודים נוספו להורג בכל רחבי הארץ היהודית. כל העניינים שבעולם. כמו הנאצים. זה הרגע של גאולה. כל מה שיש שואה זה הרגע של גאולה. שואה מרמז לגאולה. אני אשפה לגן עדן. בלי שום דין. ואז קרה הסון הכי גדול שלך אי פעם בעולם. התברר שישמעאל יורך את פימי יצחק. כי זה מחלוקת רבי יוסי ורבנן. אם מגרחקים וחדל מהדבורים, זה הדבורים החבל. כל גני שבו נשמע מנהי כמילם.
פלבוני דן, פלבוני שלשם כעמילם. פלבוני הכי דבורים. לא החוק יש קוצים. למשם כעמילם. כל השמלים זה דבורים. מגיע שלה למגב אותם. לחלות אותם. היום זה היום שצריך לחלות בקליפת ישמעאל. היום זה חודש טבת. איתי מלבנון קלה. איתי מלבנון תבואי. תשתו עם ראש הבנה. מה זה הקלה? הקלה נגד לבנון. היא כולה זקה, בהירה, הצלחה, לבנון. לבנה כשלג. למה בן דיבות חוכמה? נון שרי בינה. מתי זה נתגלה איתי? בחודש שנקרא איתי. מהו החודש שנקרא איתי? תבט. 411. גדלו לאדנה איתי, הוא לא מה שמו יחדיו. כשמגיע החודש תבט, וסר נכנס לבן חשבירוש. ונקבל את המלכות ב-127 מדינה. אסתר הנערה היתומה, ענייה ומללה, מקבל מלכות על 127 מדינה. היא מולכת גם על כל העולם. כל העולם זה 127 מדינות. גם נחיה תחת ושתי. ויוצאות יתוש. יתוש זה פעמיים לחש. אסתר, תחת אסתר פעד ידי הדת. ותחת מנעצות לצאת בברוש. ועד לילי הדס, ועד עשה, שהחליבה את הסטרפה, זובשתי. תחת הנעצות, זה קוט, בן קוט, יבוא ותראה על קוט. נעצות זה קוט. יעלה ברוש למרדכי, שנקרא ברוש. ברוש לכל הסתמים, ברוש לכל הצדיקים. שמת משה, ויבוא קוט, בן קוט, ותראה על קוט. כי הקוט בן קוט זה המן, בן המלאק. הוא נקרא קוט בן קוט. והלכו לכל העצים, לתאנה. הלכו לכל העצים, לענבים, לגפל. כל העצים לרימון, אף אחד לא רוצה. בסוף הגיע הקוט. כלומר, יבוא קוט בן קוט, יתעלה על קוט. שזה מראה שאפילו המן, שהיה המושל הכי גדול בעולם, כשמשל על 127 מדינות, בסוף סופו שתתעלה על קוץ. כי אמן בדיוק קוץ, קוץ ב-196, אמרתי הים סוף. ים, הצלת הים זה גימרתי ים מרדכי ועשר. הצלת הים זה 780 ועוד. חיין 55, 935, לסוד הגביע, הגביע שעושה פצועי כיף הגביע, והם אומרים לו, הרי חזרנו לך 100,000 דולר, כל פסק היה שבועה ב-10,000 דולר, 10 פסקים ב-100,000, נגנוב גביע ששווה 100 דולר, 200 דולר, אפילו 1,000 דולר, נחזור לך 100,000 דולר, לכן מה יבוא קוט בין קוט ותעלה על קוט? כי העבודה של הבן אדם זו עבודה של אחי יוסף שבשם הלבנה שימצא הגביע בידו ילי עבד ואתם עלו לשלום אל אביכם לכם שלום אבל לי אין שלום כי הגביע זה הסוד של הגבעה, הלך לי להרמו ולגבעת הלבונה. הגביע זה הסוד של בית המקדש, שיבנה בחלקו של בנימין, ובנימין מקבל מכות רצח על הגביע האבוד. אם היה לו עוד טיפה שמחה, הוא היה מקבל את כל בית המקדש. כי בית המקדש זה מקום השעת הנבואה, בנימין היה נביא, בנימין ראה מסוף העולם ועד סופו, כמו חנה שאמרה, צבעים בלחם נזכרו,
אומר, תגום שני, מה זה צבאים? 70 בני אמן. כל מה שעשת את זה, זה עוד 70. מודכה היה פעם מלמד בגוש מלכות, תחלת וחור. גם מלכות, וגם תחלת, וגם חור, כי מלכות שמנה שבמילם. אומר, תגום שני, באו כל השבים בני אמן, נפלו לרגליים מודכי, נשקו למודכי את הרגליים. אמרו, סלח לנו, מחל לנו, כפר לנו. איך היינו כאלה טיפשים? לאחד מחל, אבא טיפש, רשע מרושע, שעשו להשמיד את כל עם ישראל, שם קיום העולם. כל קיום העולם זה רק בזכות עם ישראל. הוא רצה לעקור את העולם משורשו, להשמיד את העמוד שעליו עומד העולם. לא היה כזה אבא טיפש ורשע כמו אבא שלנו. כל זה מעט לגום שני שבאו בני המן, יחד ניבשתי, והשתחבו למובדכי, וביקרו סליחה. ואז מובדכי עלה לירושלים, והוא נהיה ראש כל הסנהדרין, פותח בדברים בדורשן. כי מודכי זה רב חסד, רק מודכי יודע לחבר את רחל ולאה. כל הגלויות, רחל וקהל בניה, כל הגלויות שעשנו בתיקון רחל, רחל וקהל בניה, הכל כי לא יודעים לחבר את רחל ולאה. כי רחל ולאה זה נשמה אחת, זה גוף אחד, זה דבר אחד, נגדל עדר זה רחל ולאה. משיר עבור מנגדל עדר, בשר מגדל עדר, אופל בל ציון, בשיר הוא המגדל עדר, הוא המגדל שומר על העדר, רדת בין עדר לעדר, במלוא שמרי בה בין עדר לעדר, אז בא מלך ערד, אותיות עדר, מלך המלך, ושמע מלך ערד, בשג להם מלך ערד, קיבלת לדרך האתרים, דרך האתרים הם הגיעו, דרך העדר הם הגיעו, כי ישראל יכולים לבוא את חלל הפנוי, היה שלו את חלל הפנוי. דרך האתרים, דרך היתר, חלל הפנוי. כשאדם נמצא בחלל הפנוי, הוא לא מבין מה קורה איתו, הוא לא מבין למה הוא נולד, לא מבין למה הוא חי, לא מבין מה התפקיד שלו בעולם. וזה התפקיד של יוסף הצדיק. הוא עולה קודקו נזיר אחיו, ויסתמו ואמרו בו, והם הורו בעלי חיצים, והסתמו, והם הרו, ורובו. כל בעלי חיצים שבעולם. חיצים גימת הנחמן, 148. כי בעל החיצים זק אבי נחמן. שיודע לראות חיצים, ועוד חץ ועוד חץ, אש אדם יתורר בתשובה. רק על ידי החיצים אדם יתורר בתשובה. ולכן אומר, אני יורד לכם חיצים. ועוד חיצים, תתעורר בתשובה. רק על זה החיצים אדם יכול להתעורר בתשובה. כדי לראות חטא ולהחזיר אותו. רק אבי נחמן יודע לראות חטא ולהחזיר את החטא. ולכן כל הפרשה מדברת על החיצים. כל הפרשה דעתיית המתים. ויחי יעקב, יעקב לא מת, שרה לא מתה, רבקה לא מתה, המשר רבקה לא קבע לעולם. הנשת שלנו קבע לעולם, משם נכנס ולדוק כל השבוע. כמו שרה ורבקה, רחל ולאה. ולכן ששרה הייתה מדליקה את הנר, אולי קבע לעולם. כשרבקה הייתה מדליקה את הנר, אולי קבע לעולם. וכן רחל ולאה. ולכן באים לכם, יצחק אחרי אמו, יראה אמו, את אמא שלו פנים את פנים. הצדיקים רואים אחד את פנים את פנים. ראיתי כאותה בפני אלוקים, בתרצני. נעקב אומר לסתר, כמו שאני רואה אותך, ראיתי את השם. פרי נקרא ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. כשמגיע הרגע, אתם נקרא ואני אענה. עוד הם מדברים ואני אשמע. כשמגיע הרגע הישועה, אז בשנייה אחת, נהיה קיבוץ גליות, אני צריך חוזר לעשו. חוזר למולדתו. חוזר לשורשיו.
כי העבודה של המצווה זה לחזור לשורשים. כל אחד לחזור לשורשים, שמרת שבת, אוכל כשר, מקווה, לחזור לשורשים, וזה מה שקורה, מה שקורה ביחי, שחזקנו לכל הכל, כולם ביחד, חזק, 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 ונתחזק, חזק, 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 ונתחזק, חזק, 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 ונתחזק, חזק, חזק, ועוד פעם חזק, זה שמשה, ואחרי זה שם קוף נולבד ויוסף ממטף, שכל העניין של משה, שהוא נמשך מנשמת יוסף, יוסף הוא משמת הרועים, הוא רק עוקד כל היום, הוא בתור בית הסוהר, הוא נפל לתור בית הסוהר, שנה בבית סוהר, פרנס קטן הוא מקבל עוד בית סוהר, וכמה שיותר בבית סוהר, הוא מקבל יותר גדול של הוקוש, הוא עולה לשער 50, לבן מצוות חוכמה, איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, כל זה נמל חודש תבט, חודש זה דיבוגים, שער נפקדת בחודש תבט, אז היא זוכה במלך המשיח, כי זה העניין של חודש תבט, תקבר בסבא טובה, שיש לבוא תבט. השיא את בראשו עטרת פז, הוד ודל שווה עליו, כל זה ראשי תבוא תבט, שבחודש תבט לבוא יונה, ותשים את הכתר למלך המשיח. בחודש תבט יונה שנלמה אחרי המבול, שנועם בטל מכסה הסיבה, יונה נעלמה. שאלה זו, לאן היונה נעלמה? איפה היא נעלמה? היא נעלמה בגן עדן, בקן ציפור. יש אחד קן ציפור, שמי שזוכה לאחד קן ציפור, הוא יזכה עוד מלך המשיח. בזה סודה לזית הרע בפיה, ואני כזית רענן בבית אלוקים. אדם הוא בא לעולם להיות זית רענן בבית אלוקים. מי זה הזית רענן בבית אלוקים? זה מלך המשיח. שלב נמה ואני כזית רענן בבית אלוקים. וזה פירוש עלי זית רע בפיה. עלי זית. עלי זית זית נשמת מלך המשיח. שהוא שמן זית זר, שהוא שוד החנוכה, שוד השמן, כתר בחוכמה, כיפורים ביין, כתר בבינה, יין המשמח. אדם לא יכול לשמח ביין. המשמח לבבו, לב האנשים. יין המשמח לב האנשים. לכן יין זגמת השבעים, נכנס יין את הסוד. כי בפורים מתגלים כל הספרדות התורה. אין סוד שלא מתגלה בפורים. וזה הכוח של איתי מלבנון קלה, איתי מלבנון תבואי, תשורי מראש הבנה, שיש שירה שראש האמונה. יש שירה שראש האמונה. יש שירה שהיא באה מראש האמונה, שהשירה הזאת תביא את הגאולה, כי יש להביא את הגאולה רק כדי שירה וזמרה. שזה הסוף של אסתר המלכה, שאתה כולה בשירה, וזו מים אדירים, אסתר, גימטריה, אש, נוגה, ברק. מי שקוראים לו ברק, הוא יביא את הגאולה. כי ברק זה 302, גימטריה, אש, אש, נוגה, אש, ברק, 603, עוד 58, עוד נוגה, זה בדיוק 361, סוף הגאולה. כי ברק לסוף הגאולה, מי שקוראים לו ברק, הוא יביא את הגאולה. לכן, הסוף זה סתר המלכה, שזה אש נוגה ברד, יש את לפידות, שכולה כולה לפידים, לפידי אש, יתפש עשו ממנה, כשאתה מתנבט, כולה הייתה נפרת אש לאהבה, ששם מתנבט, נפרת אש לאהבה, תגידו לו, יש את לפידות, אומר על ברק, יצא כולה לפידים, כולה לפידי אש, ברק היה לו פנים של ברק, של ברקים. ברקים היו יוצאים מהפנים שלו. שדב זוכה, בוניה ברק, כמו בלש לדבורה הנביאה, או שזוכה לו פשת לפידות, של לפידי אש בוקים ממנה. כל גופה נפל לפידי אש, שהייתה מתנבדת האש לאהבה.
ולכן קראו לה אשתה לפידות, שכל אשתה שאל שאתה מתנבט, כל הפנים שלהם נפחים לברקים, ברקים היוצאים מהפנים שלה, כמו במרקש, שבאו להחיב את מרקש. היינו במרקש 9 חודשים, זה היה עיר של יהודים, מנחה של יהודים, מלך יהודי. ואז באו מאלג'יר וטוניס, וכל הרי אטלס מסביב, וכל מדבר סהרה, להחריב את העיר הזאת. אז מה הם עשו? החליטו לעבור את הסמבטיון. אין ברירה, רק לעבור את הסמבטיון. במי עבור? יצחק דדויה. יצחק דדויה היה רבו, ופנדו של החסד לאברהם, והוא ידע את השם מפורש. כי פעם כל אישה ידע את השם מפורש. אבל יצחק דדויה, שלמד את השם המפורש, למה קודם דדויה איפה שולר במדבר, המים העולים לקטו? ולא דולה לנו, ראו שהמים עולים לקט משה, שהפרשה של שמות. ואיש מבית לוי, והיקח את בת לוי. למה לא כתוב יוחבת? למה לא כתוב אמרם? כמו שכתוב בערב, פנחס. אומר, אז בא בשלח לך קופיין דזה, אני ביתן, זו לא יוחבת בכלל, זה יש כלבה, ואתה יש לו כדת, יוחבת יש לו כדת, זה כבוד השם, שגש לו בראש לך, זה כבוד השם, יוחד בראש לך, ראו אש, ראו אש כלבה. ואמרם, לא ראה את האש. לכן הוא גרש אותה. וזה היה חרפה. לגרש כזו שלה צדיקה, שלה צעבלה לבן אדם, שבחיים לא פתחה את העיניים בכלל. הייתה נושקת מן העולם, מה לבוקה בהשם? ובא אמרם ומגרש כזו אישה צדיקה. שם אומר, אני לא אסלח על זה. שביא חובן בית ראשון, שביא חובן בית שני. לכן כשהוא גרש אותה, זה חודשי הגירושים, תמוז אב. כל הגירושים הם בתמוז אב. שאמרם גרש את יוחבת שהייתה הכי צדיקה בכל הדורות, שהייתה אש לבעל בעל השם, הייתה אש בוערת, אש שוקדת, ואז כל הגברים גירשו את הנשים, והביא עוד אסון ועוד אסון ועוד אסון. ואחרי שכל הגברים גירשו את הנשים, לא נשארה משפחה אחת שלמה במצרים, בא מרים שאתה בת 5.5, כשיצא בשש נולד משה, ואז מרים נרצה לסנדרין, ואמרה, מה הטירוף הזה? למה מגרשים את הנשים הצדיקות? נשים של אמונה, נשים שמבלות כל היום, וגומר כל היום מספרים ספר תהילים, למה מגרשים אותם? ואז מרים הפכה את כל הסנדרין. מרים שהייתה בת 5.5 הפכה את כל הסנדרין. אפילו שהיא בת 5.5 יכולה לעבוד כל הסנדרין. ואז פעמים פסקו הלכה חדשה, שכל גבר יחזיר את אשתו. כל העם בוחר למשפחותיו. הגברים רצו קצת חופש, קצת מנוחה, בגיל 130. הבנה רוצה לגרש בגיל 130, מי יגיד לו לא להתגרש? 130 הוא כבר סבל, כבר עבר. אבל מיאם אמר, לא, אפשר לחיות עוד 130. מיאם הראתה שאפשר לחיות עוד 130. ויוחבת ריחה חיים עוד 130 שנה. על הפעם ועל חמתם של כל שוני ישראל, ולכן משה אומר, אמא תתנחמי, משה מנחמת יוחבת, אמא תתנחמי, ואז, כשמשה בא במה ליוחבת, אמא תתנחמי, באותו רגע משה קיבל את הנבואה, להוציא את עם ישראל ממצרים. ואז משה הולך למדיין, לבקש רשות מיתרו, אתה אומר לו, לך לשלום, לא לך בשלום, לך לשלום. ואז משה שופר את המים ונפחים לדם, מוציא את היד והנה מצורת, זרק את המטה והנה נחש. כי מה זה הנחש? זה העבוד,
והעוד כמן הוא אילו לאדם שפגע בו העוד והוא אילו לערוב שפגע בו אכילת בן דוסה תגנם אילו זה סוד העוד כערוד רימת רחל מול לבלאה איך נהיה העוד? שיש פירוד בין רחל ולאה וזה נהיה העוד כי אם אדם עושה פירוד בין רחל ולאה נהיה מזה העוד מלך ערד עמלק ואז מגיע משה ומוציא את עם ישראל ממצרים, לך מוציא את הפנים מישראל ממצרים ועל פרעה מכביד את ליבו כי פרעה זה הפירוד של רחל ולאה כי כל עבודה שלנו 24 שעות זה לחבר את רחל ולאה לחבר את שתי האנשים האלה שהן בונות את עם ישראל ורחל מסר לה את הסימנים שזה מה שרחל עושה בכל דור בכל יום, בכל רגע למסור את הסימנים ללאה רחל מוסר את הסימנים ללאה והיא נשארת לבד וזה יעקב לבדו, היא לא יודעת מה יהיה עכשיו תמיד ידעו גדולה לגדול קטנה לקטן והיה שבקטן הזה בד אמרו לה מה השידור שלה אמא בגיל שלוש אמרו לה השידור שלה זה השכן הזה, הבן דוד הזה יש פה בן של רב גדול רוצה להשתדך איתנו פרגיש לה שאני משתכים את כל הבנות זה שבת גודלת מהבעל שלה, מהחבר שלה אין דבר כזה באה מישהו שכבר משתכת איש, משותרת אמרו הרי את מקודשת לי אביה מקדש אותה פתאום קם נהיה פה הפוך על הפוך זה היה שומעת שחצה שלה זה עשב זה היה שומעת בגיל שלוש שלי הרשת מירושה איש רחוב יושב על הגדרות זה היה ממש בוכה בגיל שלוש עד גיל 33 היא רק בוכה 20-30 שנה היא בוכה יום ולילה היא לא מפסיקה לבכות לא ליפול בחלקו של עשב ואז נהיה הנס הגדול. הנס הכי גדול בהיסטוריה. הנס הכי גדול מבריאת העולם. שרחל מוסר את הסימנים ללאה. זה הדבר הכי גדול שהיה פעם בכל ההיסטוריה העולמית. שאחות תיתן את הסימנים לאחותה. שעוד לא היה ולא נברא ולא יהיה ולא ייברא. אומר הבן ישראל, פוסטות הגאולה. בזה שרחל מסרה את הסימנים ללאה מה היו הסימנים? לגעת בתנוחות בנימין לגעת בתנוח יד ימין בוין יד ימין ובוין רגל שמאל שלושה הסימנים שלמתים לעשות כל השנים לעשות ולעשות והדשא מזין אז עוברים הסימנים מרחל ללאה ואז יוכל להיות גאולה. ולכן השם אומר לרחל, מני קולך מבכי, מנייך מדמעה, שיש שכר לפעולתך. אז מני קולך מבכי, מנייך מדמעה, שיש שכר לפעולתך. שכר לפעולתך. מה הפעולתך שמסרת סימנים, שביטלת מקומך, ויתרת על עתידך, ויתרת על הייעוד שלך, הרוחני והגשמי ביחד. כנגד רק הזה השם לא יכול לעמוד. בא אברהם ואומר, למה אחד בבית מקדש? מה הם עשו? אמר, חיללו ברית קודש. בא יצחק ושואל, למה אחד בבית מקדש? עמד עבודה ועבודה זרה. בא יעקב ושואל, למה אחד בבית המקדש? אומר, הקודש הביאו מעלייך, ומידו פסל ביחד. ועבדה עבודה זרה ושפיכות דמים. אבל כשרחל באה ושואלת, ריבונו של עולם, תסביר לי, אני פה האמא, זה אמא הכל צריכים להגיד, כמו יוסף צעק, אמא, מה יוסף צעק? אמא, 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 אז מה קרה? היא שפשה, יד של הערבי, ביצרו, ביצרו, ביצרו. אז שהוא צעק, אמא, ואז אמא באה וחלטה את הערבי. שפשה לו היד.
חזן מספק, אמא. אז גמרנו, זה הישועה שלנו, מספקים אמא. כשיש לנו אמא, אמא אמיתית, חיה וקיימת, וכשרחל בא ואומר, אני לא עשיתי יותר, אני מסרתי את הסימנים, ואף אדם בעולם לא יכול לעשות את זה. ואז השם אומר, מיני קולך מבכי, ונייך מדמעה, צחר לי בולתך, ושב אומר את אויב, ושבו בנים לגבולם. שיר שיר אחד. ויקש שתול על פרגי מים. על פרגי מים. אשר ביורי ובינו, ועדר אותו מוריבו. Yeah.
אשר יעשה, אשר יעשה, יצליח.
מים, על פרגי מים, אשר ביו איתם ואיתו, ועליהו לא איבור. על פרגי מים, על פרגי מים, אשר ביו איתם ואיתו, ועליהו לא איבור. וכל אשר יעשה, אשר יעשה יצליח, אשר יעשה יצליח, וכל אשר אשר יעשה, בתתבב תבט יום הגאולה, יום זה היום של הגאולה, יום שנולד משיח בן דוד. תתבב תבט יבלד משיח בן דוד, וזה עמוד בפסוק איתי מלבנון קלה לא תבואי, מתי תבואי? בחודש תבט, באיתי, באיתי מיני מקום איתי שקוראים לזה מקראת הצור. כתוב כי יש אומרים תקראת הצור, אומרים שיש כאן טעות, צריך להגיד בתקרה, יש לנו שתגיד לקראת עצום. ואנחנו אנשים פשוטים, אנחנו בפרשת שמות, בפרשת כתיסה, כתוב שפה מרומז הגולה שתהיה בחודש טבת, בפסוק כאן, בפרשת כתיסה, היית צווה שם עובר למשה פרגל המדלג והיה ויום השם אני המקום איתי. פה מוגע לצאת בגאולה, זה הפסוק שמדבר לחודש טבת. בפרט שיהיה הגאולה באיתי, איתי זה טבת 411. המקום איתי, ואז תהיה הגאולה בתתבב תבט על הסור מנקרת, לכן כתוב בנקרת. יש עוד שום נגיד תקרת, תגיד לקרת, ואנחנו נשאיר את זה כמו שזה כתוב. אפילו שאולי אתם נגיד תקרה, כי זה היה בתקרה, זה היה בגלל התקרה, בגלל תקרת העולם. אנחנו נמשיך בגרסה הנוכחית, מקום איתי בנקרת עצום, שחודש טבת זה חודש הגאולה, כי עד עכשיו זה רק אחוריי. שמעתם שעד עכשיו זה אחוריי, וחודש הגאולה כבר יהיה פניי, זה פנים אל פנים. עכשיו בחודש הגאולה, חודש טבת, תתבב טבת, שאז רואים את השם פנים אל פנים, ואז הגאולה שומע בימינו אמן.